החדשה שישראל היא מעצמה בכל הנושא לקידומים טכנולוגיים. הנה עוד דוגמה טובה לכך. חברת פיקסלוט הישראלית חותמת על הסכם אסטרטגי עם חברת פליון ספורטס, שהיא השותפה ברשת השידור הגדולה בארצות הברית של כל שידור התיכונים. הסכם באמת מטורף בהיקף של כ-$80 מיליון. ואנחנו עכשיו עם מנכ"ל פיקסלוט, אלון ורבר. שלום. שלום רותם. קודם כל מזל טוב. ברכות על ההסכם באמת המרשים הזה. שווי של $80 מיליון, אנחנו מדברים פה על משהו מאוד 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 גדול. בוא נסביר לצופים שלנו במה פיקסלוט מתמחה. בעצם מה שפיקסלוט עושה, היא משלבת טכנולוגיות של ראייה ממוחשבת ובינה מלאכותית, ומאפשרת לצלם, להפיק ולשדר לגמרי אוטומטית שידורי ספורט. כשאומרים על בסיס IA, מה זה אומר? AI, כן, זה Artificial Intelligence, זה אומר שהמערכת לא רק עוקבת, לא רק מחליפה את הצלם ועוקבת אחרי כל האובייקטים שזזים במגרש, הוא מבינה מה קורה בעצם, היא מבינה שעכשיו זה fast break, או שעכשיו זה קרן, מתנהגת אחרת, אלא היא לומדת כל הזמן, היא משפרת את עצמה. זה למעשה ללא התערבות אנושית. מהמגרש, הישר למסך. בדיוק, הישר לכל מסך אפשרי. בפשוט, בדיוק. ואז מה בעצם קורה? זה מאפשר להתחיל לשדר כמות אדירה של משחקים שיש להם ביקוש, רק יותר מצומצם, שלא שודרו בעבר, כי העלויות היו גבוהות. כן. וזה בעצם מהות העסקה עם פליון וה-National Federation High School, כל התיכונים באמריקה. אנחנו... זה נהדר הדבר הזה. כן, במשך שנתיים בעצם עבדנו איתם, ונכנסנו ל-1,500 תיכונים בארצות הברית, יחד איתם. משהו כמו 10,000 משחקים בחודש, כשלפני זה שודרו פחות מעשירית. והיו גם הכנסות הרבה יותר נמוכות. פה במקרה הזה ההורים משלמים והאלומני, הבוגרים של האוניברסיטאות בארצות הברית משלמים. והעסקה הזאת, כיוון שזה כל כך הגדיל את ההכנסות וכל כך שיפר את כמות השידורים, כולל ספורט נשים דרך אגב, ובסוגי ספורט פחות משודרים בדרך כלל, שהם החליטו ללכת על כל הקופה ולנסות להגיע ל-20,000 התיכונים באמריקה, שבכל אחד מהם יש יותר ממגרש אחד, יכול להיות מגרש כזה אולם כדורסל, ויכול להיות פוטבול, ויכול להיות בייסבול. זאת אומרת, באמת באלפי שעות שידור, עשרות אלפי שעות שידור. כן, היעד הוא להגיע למיליון משחקים. וואו. בהייסקול האמריקאי. כבר עכשיו אנחנו משדרים, אנחנו לא רק בארצות הברית, יש לנו פעילות מאוד ענפה גם במקסיקו וסין וגרמניה והרבה מקומות אחרים. המהפכה הזאת באמת קורית בכל מקום. כבר עכשיו אנחנו משדרים בערך 40,000 שעות שידור בחודש. אוטומטית לגמרי, זה... פי 4 מ-ESPN. אז אין צלם, זה אוטומטית בטכנולוגיה, והשאלה שאני שואלת, זה איך הטכנולוגיה הזאת מזהה רגש במשחק, מזהה שמשהו נעצר במשחק, או משהו, יש איזה בלטם. כן, אז... יש לכם ור? לא סתם. אני מבין שבלי ור אפשר לזוז מטר. באווירת הפורים. באווירת הפורים, אבל האמת שזה עוזר גם לשופטים ולמאמנים. אפשר לראות בדיוק מה קרה בכל מגרש. זה אכן משתמשים בזה, דרך אגב, בעולם, בגרמניה, בליגות רביעיות, כל הזמן הם חוזרים, ורואים מה קרה במשחק. תראי, אנחנו עוקבים אחרי כל הגופים הנעים, הכדור, השחקנים, אנחנו יודעים על איזה מגרש מדובר, ולכל סוג ספורט יש אלגוריתמיקה אחרת, יש AI אחר בעצם. ולאט לאט המערכת מבינה יותר ויותר דברים. היא מבינה שאם הכדור באזור הקרן, אבל הוא לא ממש בקרן, אז צריך להתנהג אחרת עם הפריים. נכון? אתה מתמקד באזור הקרן. אם זה קרן, צריך לפתוח את זה ולראות את כל השאר. מה שהיא עוד מבינה זה לזהות את הדברים המעניינים במשחק באופן אוטומטי, את ה-highlights. אז היא עושה תקצירים אוטומטיים לגמרי, היא מזהה את כל הסלים, את כל האסיסטים, הכל ב-AI. ואז בסוף המשחק, לא רק שראית המשחק לייב, ואולי אחרי זה תראה אותו... איך היא עושה תקציר אוטומטי? איך היא יודעת איזה מהלכים היו החשובים במשחק? אז היא לא עושה את זה בציון 100, כמו שיש הרבה אורחים שעושים את זה, אבל בכדורסל נגיד היא יודעת לזהות כל סל וכל אסיסט, ולחתוך אותם, לעשות מהם קליפ אוטומטית, זה ה-AI, זה הבינה המלאכותית, זה מה שהיא יודעת לעשות, ואז בסוף המשחק יש ורסיה מקוצרת של המשחק, ובתוך המשחק אפשר תוך כדי המשחק לשלב גם שידורים חוזרים, לשלב ברגע שהמערכת מזהה שיש זמן מת נגיד. יש עכשיו נניח פסק זמן והיא תשדר עכשיו סל שידור חוזר. וככה, והיא גם תדרג אותם אם זה סל במתפרצת או סל משלוש, ואז לפי זה אפשר להגדיר את תחומי העניין. אלון, המערכת הזו אבל גם מספקת מעבר לשידורים. גם סוג של איזה משהו נורא משפחתי. זאת אומרת, ההורים יכולים להיות שותפים לזה, המאמנים יכולים להיות שותפים לדבר הזה.
לגמרי, אני חושב שזה המהפכה, ולכן כיף לי לפחות לעבוד בחברה הזאת, כי בסוף זה קהילה, היא מביאה לכל כך הרבה מגרשים, אפילו נידחים, שתחשבי גם בישראל, בעולם, את היכולת לילד, להורה לראות את הילד גם אחרי המשחק. זה מדהים, תחשבי. להסתכל ביחד. למאמן של קבוצה, לא ברצלונה. דרך אגב, יש לנו מערכות בברצלונה, גם נדבר על זה תכף. קבוצה שאין לה תקציב גדול. בכל זאת, המאמן יכול לשלוח לכל ילד את המהלכים הטובים. זה כאילו מה, זה מערכת על הטלפון? לא, כן, ניתן להשתמש בה בטלפון. באופן בסיסי יש שידור של שני שידורים במקביל. זה אני עונה לך, רותם. שידור אחד זה כמו בטלוויזיה, מה שאתם רואים. שידור שני זה פנורמה, במקביל עולה לאוויר, שמאפשרת לי בטאבלט או בטלפון לעשות זום אין וללכת אחורה בזמן ולעשות קליפ נניח של מהלך ששרון עשתה ומיד לשלוח לה אותו. ואז המאמן יכול לאסוף את כל הקליפים לשחקן נתון ולשלוח להם אותו, לנתח אותם. אבל אם משהו נעשה רחוק... זהו, אני בדיוק חוזרת לשאלה הקודמת שלי, כי בטוח שיש עדיין דברים שהם לא שידור ספורט שמועבר על ידי בני אדם, שפתאום עכשיו הכדור נמצא במחצית אחת של הפרקט, ובצד השני שני שחקנים הולכים מכות. נכון. המערכת יכולה לזהות את זה? לא, היא מזהה לפי כדור. לא, היא לא מזהה רק לפי כדור. אוקיי. היא מזהה לפי תנועתיות השחקנים. לדוגמה, באייס-הוקי, הוקי קרח, כן. רוב הזמן הפאק הזה, הכדור הזה, הדיסקית, עפים במהירויות עצומות, לא ראה אותם בכלל. כן. היא מזהה את כל תנועות השחקנים, ולפי זה משכללת יחד עם הזיהוי של הכדור, או הפאק, ומחליטה איפה קורה הדבר המעניין ומהו, אם זה הסטטוס. עכשיו, אם הולכים שתי חבר'ה בצד שמאל שם, בפינה, מכות, יכול להיות שנחמיץ את זה. אם רוצים לא להחמיץ את זה, אז נשלח חזרה 5 צלמים, ובעצם לא נשדר את השידור, כי זה יקר מדי. אז צריך טיפה, זה לא באמת באיכות מלאה כמו ב-NBA, אבל זה איכויות כבר גבוהות. הליגה המקצוענית בכדורעף בגרמניה עכשיו משודרת ככה, אוטומטית. ללא צלמים? ללא צלמים, למעט המשחק המרכזי, כי לא היה כסף לשדר את כל המשחקים. כך שהמהפכה הזאת עולה לאט לאט, היא מתחילה... אני משערת שאתם הייתם רוצים לשדרג את המערכת הזו ולהגיע אפילו, כי כרגע יש איזושהי תחושה שזה באמת, זה עובד, אבל זה יותר לדור הצעיר, זה יותר לילדים. זה לא רק לילדים, זה לכל הספורט נשים שכמעט לא משודר בכלל, גם הספורט, אפילו טיר 1, אפילו המשחקים המקצועיים. תלכי לליגה שנייה, ליגה שלישית, מבוגרים בספרד, אנחנו משדרים. ליגה רביעית בגרמניה, בוגרים, אנחנו משדרים. לאט לאט, קודם כל שם ההזדמנות. אני לא רוצה הרי להחליף צלמים, ואני רוצה להביא תכנים שלא היו. ברור. יש עכשיו מהפכה בעולם של OTT, אני לא יודע מה הקהל יודע מה זה, אבל תחשבו על נטפליקס, מביא תכנים ישירות, וצריך המון תכנים. אותו דבר קורה בספורט, יש ESPN, יש להם ESPN פלאס, אז זה התפקיד שלנו, לנסות להביא כמה שיותר תכנים, ושיהיו אישיים. סליחה שאני אולי קצת לא רוצה להכיר את האווירה, אבל כאילו אני חושבת שאין משהו שיכול להחליף בן אדם שמזהה שחקן שבוכה עכשיו, או קהל שפתאום עכשיו בהתפרצות רגשות וצריך תפשוט הזה. זה לא הכיוון, זה לא יחליף את זה. הכיוון הוא יותר סטרילי. לא, את צודקת 1,000,000%. את המשחק של ברצלונה, ריאל מדריד, אנחנו לא רוצים להחליף. שם יהיו 20 צלמים. אחד מתפקס על מסי, אני מבינה. אבל אנחנו הולכים ל-99%. אתה בעצם נותן את הבמה למי שצריך את הבמה הזאת. זה רק 99% מהשחקנים. הרגעת עכשיו, פשוט הבמאי שלנו היה בלחץ המקצוע שלכם שמור. אנחנו משדרים 40,000 שעות בחודש עכשיו, וזה עולה כל הזמן. 97% מהם בערך, זה לא כאלה ששודרו בעבר. יש כאלה שאנחנו מוזילים עלויות, כך שאנחנו בכלל לא מתיימרים לשדר את המקצוענים. אלון, בהצלחה. מדהים, שיהיה המון תודה שהזמנתם אותנו. בשמחה, אני חושבת שאנחנו נתראה שוב. בכלל, כל הספורט טכנולוגי בארץ זה וואו, זה באמת וואו. דווקא אנחנו מביאים לאמריקאים עם הספורט שלנו. גאווה גדולה. הטכנולוגיה. גאווה גדולה. המון תודה.